ברור שליד, או כל מה שקיבלתי בו, השפיע על ההתנהלות שלי בעתיד. <אח> בעצם זה ש... ש... שפתחו לי עולם, ש... שראיתי דברים שלא ראיתי לפני, שאני לא... אני לא יודעת, אבל אני לא מאמינה שילדים בני 17 רואים כל כך הרבה דברים כמו שאנחנו זכינו לראות, ואני לא מאמינה שבחיים היה יוצא לי לראות. <אח> בעצם זה אמרו לי שאני יכולה להגיע למשהו בעתיד, אז... אז... טוב, אני כן מאמינה שהייתי מגיעה למשהו בעתיד. אני מאמינה שכולנו היינו מגיעים למשהו בעתיד. כי... קודם כל, מה זה המשהו הזה? אני לא יודעת. אבל uh, הייתי מגיעה ל... למה שהייתי רוצה. Uh, אם לא יודע, אני חושבת שהייתי מצליחה לעשות את זה הרבה יותר טוב, והרבה פחות בלחץ. והרבה יותר מתוך ערכים, ומתוך uh, אידיאלים, ולא מתוך uh, לכבוש איזה כיסא.